ходити до Русі, бо кафе шале ходаю комуністим кашельтон. כמה שאני זוכרת את עצמי, ציירתי, וההורים החליטו שזה טוב. גם אבא שלי צייר, גם אמא. וכמו ילדה טובה ממשפחה טובה, למדתי אמנות. בגיל מוקדם כבר התחלתי לצייר. בגיל 15 התקבלתי לקולג' של לאומנים, ושם הכרתי בעלי. האמת שלא הייתי תלמיד טוב. ומאז אנחנו ביחד. ב-1996 התחלנו את החיים החדשים במדינה חדשה. גרנו בכפר אומנים. היופי של הארץ הוא מאוד משפיע על האומנות שלי. הצבעוניות שיש פה והפרחים שלא מפסיקים לפרוח והשמש, זה מה שמשפיע על התמונות שלי, על הצבעוניות שאני בוחרת. צורים עם משחק של צל ואור, של נוף. אנחנו מטיילים הרבה ביחד בחו"ל. ברגע שאני מציירת, זה לא משנה איפה אני נמצאת ומה מסביבי ומה מתרחש. אני עובדת ואני שקועה, באמת שקועה, שאני לא שומעת ואני לא נמצאת ברגע הזה בעולם. תמיד איזשהו נוף יפה, ים, שמש, טבע, פרחים, תמיד נותן לי עוד מחשבות חדשות, עוד ציורים, עוד רעיון לציור חדש. אני עומד בצד ועושה סקיצה איזשהו, ואחר כך רץ לסטודיה ומנסה לשחזר את זה כבר בצבעים. כל הזמן יש שיפור בעבודות שלנו בגלל שאנחנו מבקרים אחד את השני ואני רואה יותר מה הוא צריך להוסיף לתמונה שלו והוא אומר לי מה אני צריכה לשפר בתמונה שלי. הילדים שלנו גדלים בסטודיה, האורחים שלנו עוברים דרך הסטודיה. כל החיים שלנו זה בעצם סביב האמנות.